וואו, את ככה? אי מלא, תראו את זה. אחי מלא, התהני מלא. לטוס עם יעל, אחותי, לבוא. וואו, לזה קוראים טופוקי. והאוכל מלא, וואו, מושלם. צהריים טובים לתל אביב הרועשת. אני סופר מתרגשת כי אני בדרך לאירוע של טיק טוק ישראל ביחד עם זיכרון בסלון. זה פרויקט שעשינו אותו כבר כמה חודשים ועכשיו הגענו לסיומו. היום זאת ההשקה הרשמית של הפרויקט, של כל הסרטונים שעשינו. איבדתי את המשפחה שלי, איבדתי את הביטחון שלי, איבדתי את כל מי שאוהב אותי. הנה, הגעתי ליעד. בוא ניכנס. היה, תראו איזה יפה כאן, חגיגי. בדיוק באתי רעבה, זה בא לי בול בזמן. אוו, כמה גבינות. יש כאן גבינה ירוקה וגבינה אדומה. זה ליוטיוב. תגיד היי. קריחים. רואי מה בא לי. זה נראה טוב. והמתוק. לקחתי תפוזים ואוכל. איזה יפים האורות. ככה נראה, הם סידרו לנו את זה כמו סלון, כי זה זיכרון בסלון, ובטח יקרינו את הסרטונים שלנו כאן. וואו, ממש יפה פה. כל הכבוד למי שעיצב את המקום, נראה מהמם. מאוד מתרגשות מהמפגש הזה. האירוע נגמר, עכשיו אני וברוש מתארגנות לאירוע אחר. בדיוק. אנחנו הולכות לקנות עקבים כי יש את החתונה של מאי ממש ביום חמישי. זה יפה, אבל נראה לי לא יהיה לי נוח עם זה. מה, בטח, את הולכת עם זה כל הערב. ממש. את הולכת? ואז נוסף דומחת ככה. אימא לב, ואז אני איפול. זה כזה קלאסי רגיל, אבל העקב דק מדי. יש גם כזה. אוי, זה חמוד. אבל גם זה יותר מדי דק. את רוצה לבקש את האקסטרה דק? פחות. זה יכול להתאים, שהעקב הוא קצת יותר רבה, ואז יהיה לי יותר קל ללכת איתו. פלטפורמה גם יכול להתאים. הוא פנסי שמנס, אוי, אבל זה דק בטירוף. איך אני אוהבת נצנצים. זה ממש סינדרלה. עקב מינימליסטי. ממש מינימליסטי. לא מרגישה אותו בכלל. כן, כזה קטן, לא רואים את העקב. כשננבש, זה סיבה בצבע סגול. באמת? ממש לכלוכית נפל העקב. המגף הזה מושלם. יש לי משהו דומה לזה. אולי אני אלך פשוט על נעלי בובה, ככה יהיה לי יותר נוח. זה כל כך ברץ. עקב של ברבי, איזה מגניב, יואו, תראו את זה. איזה מגניב זה. זה עקב של מיקי מאוס, איזה חמוד. איזה קלאץ' פנסי, מתאים לנשף כזה. זה הלוק ש... בואי אלך. זה הלוק שלנו להיום. תראי את החצאית שאת קונה. רוצה לספר להם לאיפה? וואי, ספרי! היא טסה לאירוויזיון. היא טסה לאירוויזיון לייצג את ישראל, ואת היא... מטעם טיקטוק אבל. כן, עם טיקטוק ישראל ו... ומי שעשה לי סטיילינג זה איתי בצללי. שזה מטורף, אבל תגידי... הוא גם הסטייליסט של עדן. ושל נועה קירל, הוא הסטייליסט. של נועה קירל ושל נטע ברזילי. אבל לא אמרת את הדבר הכי חשוב. מה הכי חשוב? את הישראלית היחידה שמייצגת את ישראל. חוץ מהמשלחת. ובניתי לוקים, איתי בנה לי, והיה חסר חצאית לבנה, ועכשיו בחרתי. וואי, זה מהמם. אני אספר עוד סוד. אמרו לי, בגלל ביטחון, לא להראות סממנים ישראלים. כאילו, אסור לי לבוא עם מגן דוד או משהו כזה. מה? שרשרת שכתובה לאחד. אסור לי. נגיד, עם השרשרת שעכשיו יש לי של המגן דוד, את לא יכולה? זה קטן. אני לא יכולה. מה, זה לא כזה בולט אבל. אני לא יכולה שום סממן ישראלי. ותראו את הציפורניים שעשיתי לאירוויזיון. יואו, וואי, זה מושלם. הוריקן, והמיקרופון של המנחים, ופה יש שורה מהשיר, I'm still broken from this hurricane, ופה יש את הסצנה של האירוויזיון. קיצר, אסור לי שום סממן, אז אני הולכת לעשות גם לוקים בכחול לבן, כי זה הדבר היחיד שאני יכולה לעשות כדי לרמז. חכם! בואנה, טובה! אבל תדברי בעברית. זה מפחיד, אבל כאילו, עם מי אני אדבר בעברית? נכון, ברוסית אולי אני אדבר. תייצג אותנו בכבוד. כן, אני מתרגשת. ואני מה זה מתרגשת בשבילכם עליה, תהני מלא, יהיה מטורף. תצלמי מלא תוכן. כל הזמן הפנוי שתדעו, אסור לי לצאת מהחדר. כי הולכות להיות מלא הפגנות פרו-פלסטיניות, והם לא רוצים לסכן אותי, ואני טסה אני ומאבטח.
די. אני חייבת לשאול. תחזרי בשלום. לשלום, לשלום. המאבטח ישמור בלילה. הוא למקום של האירוויזיון ולמלון. אם יש לי זמן חופשי, הוא לא בא איתי, בגלל זה אמרו לי כאילו לא לעשות כלום. חשבתי רגע שהוא גם נשאר איתך בחדר. מעניין כמה מאבטח אישי עולה. ממסיטה! אז אימוש... לא, את צריכה לדבר בקוריאנית עכשיו. למה שאני אדבר בקוריאנית? אני לא יודעת קוריאנית. אני אוהבת קיי-פופ, כמו שאתם יודעים. אני מאוד אוהבת לראות יוטיובריות מדרום קוריאה. החלום שלי זה לטוס עם יעל, אחותי, לדרום קוריאה. אני מאוד אוהבת את האופנה שלהם, האוכל שלהם נראה וואו. ואימוש הזמינה אותי, אני היום הפלוס אחד של אימוש, הזמינה אותי לאירוע... ארוחה. ארוחה. ארוחה קוריאנית. קוריאנית. עם כל מיני אנשים אחרים שאנחנו נכיר היום. מי שהולכת לעשות את זה זאת מישהי שהיא קוריאנית, והיא תכין לנו כל מיני מנות קוריאניות כשרות. אז השעה עכשיו עוד מעט 7:30, ואנחנו בדרך לכפר סבא, ואני סופר מתרגשת. אני מתה כבר לאכול אוכל קוריאני, ואני אעשה לכם כזה טעימות, וגם אימוש, אימא, ו... איך אני מתקנת את עצמי? ואם אתם רוצים עוד ולוגים שלי תואמת כל מיני מאכלים מכל מיני מדינות, אז תרשמו, תפעילו פעמון, תפרגנו בלייק. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו, אין על אימא אופרה. אימא קוריאנית. פרסית במקרה שלך. כן. פרסית שלמה יש לציין. לא כמוני שאני חצי. צברית. הצברית. דבר ראשון נולדת בישראל. צברית. וואי, שולחן ארוך, מה זה יפה. לחיים. רגע, זה... פגופה זה שם המסחרי שלי. מה זה אומר בקוריאנית? זה אומר אני רעב בקוריאנית. אז אני מקווה שפה כולם רעבים, כי יש מלא אוכל. חלק מהמנות אני מגישה בהגשה אישית, וחלק בהגשת שארים. כי בקוריאה כולם אוכלים, חולקים את הכל. לי קוראים קים, וזאת ליבי, הבת שלי, העוזרת האגדית שלי. בלעדיה אין לי עסק. יש לנו קוביות טופו מטוגנות עם רוטב חריף מתקתק קוריאני, ולידו יש רול מלפפון, בפנים אורז, ולמעלה ספייסי טונה בסגנון קוריאני. איזה כיף לך, לא, רגע. מדהים, ממש ממש טעים לי. הטופו נראה מבפנים, טיפה ספייסי, כאילו לא ממש חריף. אמא לא יודעת לאכול עם צ'ופסטיקס, אז היא טבעת את הצ'ופסטיקס בתוך הטופו. אמא אוהבת חריף. האמת זה לא כזה חריף, זה פיקנטי. יש כאן אורז ומלפפון. שכאילו שאת באה ונכנסת וזה זה, או ל-NFC או... זה כמו סושי. בהגנה. נכון. תקשיבי, זה פתח לי את התיאבון ממש. אז קוריאנים שותים מרק בכל ארוחה, אז בכל אירוח אני מגישה איזה סוג של מרק. היום הכנתי מרק קולורבי עם ציר של אנשובי ובקר ביחד, ובפנים יש בקר קולורבי, ואם תרגישו קצת חריפות זה מטופן שחור תחון. קוראים למרק מוקוק בקוריאנית. מוקוק? כן. מו זה קולורבי וקוק זה מרק. ובתיאבון. תודה רבה. כל יום לוקחים אותך למסעדה. עכשיו, אני לא יודע אם זה גנים או לא, אבל הם מנהלים. לא, לא חריף לי האמת. פשוט טיפה פיקנטי. כן, כן. זה משהו. זה הסוג'ו. זה המשקה האלכוהולי הכי פופולרי בקוריאה. חבר הכי טוב שלנו, גם שאנחנו עצובים, גם שמחים, הוא תמיד איתנו. אז היום, אנה חוגגת יום הולדת. יאללה, מזל טוב! ואנה מקבלת את הסוג'ו בום. חשוב שאת מסיימת את זה בוואן שוט. אנה, אנה, אנה. אני לא רוסיה אמיתית, כן? קומבין. מה זה, ולוג?
כן, ליוטיוב. אתה מכיר ולוגים? לא. אז איך ידעת שזה ולוג? מה, זה ולוג של אוכל? של אוכל, כן. יש לנו פה מרכיב אחד שהוא לא מהמטבח המסורתי שלנו, שזה אבוקדו, אבל יש לו בהחלט נוכחות במטבח המודרני שלנו. יש לנו פה אורז ואבוקדו, ולמעלה עוף מטוגן קוריאני, עם רוטב שאני הכי אוהבת להכין, כי יש לו את כל הטעמים, גם מטרצה, גם פיקנטי, גם מלוח, גם קצת חמצמץ, ולמעלה זה מגיע של ספייסי מיונז, אי אפשר לאכול את זה עם סכום בדין, זה רק עם הידיים. טעים לך? אני אוהבת אבוקדו. זה חריף? לא. לא, לא חריף? בביס אחד אני לא אצליח לאכול את זה. רגע. באמת מלח לך. מושלם. בינתיים הכל טעים לי. עם כל הכבוד. גן עדן בפה. ככה כשטעים לי אני אומרת גן עדן בפה. אני מרגיש שאני בבואו לאכול איתי. בואו לאכול איתי, לא בדיוק. וואי, זה ממש מרגיש בואו לאכול איתי. אנחנו גם לא מכירים את האנשים שאוכלים איתנו. פיקנטי כזה. כן, אבל טעים ממש. אם אנחנו בואו לאכול איתי, זה יהיה זוכה שלי. נראה לי אם היא תשתתף ותזכן. או שתלך למאסטר שף. תודה. לזה קוראים טופוקי. תמיד אני רואה את זה בסרטונים של יוטיוברים מקוריאה. מה שיש בתוך הרוטב אדום זה עוגות אורז, אז תחשבו שזה כמו ניוקי מאורז ולא מתפוחי אדמה. לידו יש את הביצה קשה, שוברים אותה עם הכף בתוך הרוטב, מערבבים טוב טוב. זה גם מוריד מהחריפות, וגם השילוב ביניהם זה כמו חצי מטוגן עם טחינה. ויש את הכיסון שהכנתי פה, שיש מפנים בקר, ויצריות שקופות, ובצל ירוק. גם את זה טובלים בתוך הרוטב, אז הכל אוכלים ביחד. שיצא לכם קצת אשם מהראש, סתם, זה לא כזה חריף, יש פה את החמוצים שהכנתי. הסגול זה קולורבי שצבוע בסלק, והאמצעי זה קנורי, שזה צנון יפני, מוכרים את זה בכל החנות אסיאתית. ככה בקוריאה אנחנו מוכרים את הטופוקי עם צנון יפני. זה חריף? כן. אני מה שחיות, שמתן לי את החריפות. אמא אומרת שזה ממש חריף, זה האוכל מספר אחת בקוריאה, זה ממש נמכר. וואו, זה ממש חריף. לא, מה אם עושה זה עוד יותר חריף. אני אקח את החריפים שיעזרו לי בחריפות. אתה כאילו רואה את זה, נכון? זה גרם לנו ככה לסגת. אחת עלית, אז אמור. נראה לי, אני הייתי אדומה. אני אוכל ביצה. חריפים טעימים, הם מחקקים. אני לא שורדת. מרוב שזה חריף. אנחנו ביחד, שבשם את זה. זה כאילו טעים, פשוט חריפות מאוד מאוד גדולה. הגעתי לארץ בשנת 99, כי אבא שלי קיבל תפקיד להיות נספח הצבאי בארץ, והוא במקצוע של טייס קרבי. יש לנו חינוך מאוד קשה ונוקשה, שזה התבטא ככה שהייתי תלמידה בתיכון, היינו מתחילים את הלימודים ב7:30 בבוקר. וואו. כן, עד 6:00 בערב. כמה שעות ישנת? אני הייתי חוזרת הביתה סביב 1:00-1:30 בלילה. מה? אבל אמא שלי לא הסכימה בקורה, אם אני מסתובבת קצת במדבר, היא אומרת, אוקיי, לכת תלמדי, אני אכיל לך מה שאת רוצה לאכול. אז אפילו חביתה לא ידעתי להכין. גם אמא שלי ככה. כן? כן. אני, רק שעברתי לגור לבד, התחלתי לבשל. כן, כי היא לא נתנה לי להיכנס למטבח. כי היא אוהבת את המטבח, זה הקטע. כן. היא לא נתנה להיכנס למטבח בגלל הבלגן שאני משאירה אחרי. ברור. זה רק הוא יכול לתת את העצות האלה. מזדמנות הזאת תודה שאתם באים ומפרגנים. בזכותכם כל יום אני מגשימה את החלום שלי מחדש. תודה לך, תודה. זה כאילו מה זה, יטריות אורז, נכון? לא יטריות אורז, זה בטטה. ולידו הגשתי לכם שני סוגים של קימצ'י. קימצ'י אחד שזה מכרוב סיני שהוא הכי ידוע בעולם והכי גם פופולרי בקוריאה. ולידו יש את הקימצ'י מקולורבי, יותר עדין בטעם, אבל גם קרנצ'י כזה. קיצור, זה שני הסוגים שהכי קוריאנים אוהבים לאכול. בוא נעשה את הדבר הזה. תגיד לעשות דיאטה. קולורבי ורענן. לא, אורז, נדמה לי בטטה. זה ממש מיוחד. הכל ירד. אני לא רוצה לאכול בכלום. מנסה קימצ'י. פה, אני לא רואה יטריות כאלה. מרענן, ממש פרשי כזה. וואלה, לא חריף לי. כל הבלוג הזה זה מוק בעמדה. יש לנו פה מנת פטריות. זה פטריות ב...
מלך היער, ואחד הפיתוליות שאנחנו מאוד מאוד אוהבים לאכול, ורוטב סויה ועוד מלא מלא תבלינים. יש בזה פלפלים, אז זה אמור להיות חריף. וואו! מאוד מיוחד, לא יצא לי לטום פטריה כזאת. וואלה, לא היה לי חריף, זה די מתוק. מנת פינאלה שקוראים לה פולגוגי, זה מנה שגדלתי עליה, כי זה מנה בצל ובצל ירוק. חסה, שמים את החסה הקטנה או אחד או שניים על היד, שמים את הרוטב קצת, ברוכים, ואז שמים את הבשר, סוגרים את החסה. שטפתי לסע, אני לא רציתי. מתוק. ידיר. מטעם את הריח. זה לא רק, כמו שאמרנו, זה רגשי יותר מה שאני. ידיר. יש כאן תמונה יפה, ותראו, הפרפר הזה אמיתי. יש לנו פה תה מסורתי קוריאני, שאנחנו שותים בדרך כלל בחגים אחרי ארוחה כבדה, כי זה עוזר למערכת עיכול לעבוד יותר מהר. יש פה בפנים מקי קינמון וג'ינג'ר וסוכר חום, ואנחנו כן אוהבים לשתות איזה קר גם בחורף. כי זה מרענן כזה אחרי ארוחה כבדה. והקינוח עצמו זה פנקייק מתוק קוריאני שקוראים לו הוטטופ. בפנים יש סומסום שחור, בוטנים, סוכר חום ואבקת קינמון. אוכלים את זה כמובן בלי גלידה בקוריאה, אבל פה זה בגלל שאני מגישה את זה חם, זה מתאים ביחד. ובקוריאה בכלל אחרי הארוחה לא אוכלים משהו מתוק. שותים תה או אוכלים פירות. זה טעים ממש. כן. בקוריאה עושים את זה בצורת דג כזה, נכון? לא, לא. זה יפה. וואו. לא, גם יש לנו גם בצורת דג. ממש טעים. בקוריאה או שהוא רוצה, יש לי עמיבה. אתה מתעניין בקוריאה. מה אמרה? איזה מתוק זה. בוא ניתם את התה הזה. מרענן וקר, טיפה כזה מר, נכון? כן, יש בזה קינמון. כן, מרגישים את הקינמון. וואו, אם אחותי אל הייתה כאן, היא הייתה נהנית מכל רגע. טקס התה היפני, ויש לו המון מקורות קוריאנים. זה קצת מזכיר לסינבון. איזה קל התרבות. אמא שלך באמת, כל דבר שאני עושה, כאילו מפרגנת, כותבת לי. אמא שלי עוקבת אחרי קים. את רוצה להגיד מה האינסטגרם שלך? פגופה. ואת עושה מפגשים כאלה של ארוחות? אז אם אתם רוצים גם, אני אשים לכם קישור בתיבת תודה למטה, ותודה לאימו שהזמינה אותי, תודה לך שהזמנת אותי גם, והיה לנו מדהים, והאוכל וואו, מושלם. אני הרגשתי כאילו טסתי לקוריאה, ובלי באמת להיות בקוריאה. בבית קינו בנו, אחרי האוכל השם, עוד את התרבות הקוריאנית.